היום העולם של הייטק זה בעצם עולם של תקשורת. כל טכנולוגיה שתצליחו להעלות על דעתכם מבוססת על רשתות תקשורת. מה זה פייסבוק? מה זה גוגל? גוגל זה חברת תקשורת. הדבר הזה רק הולך ונעשה יותר חשוב ככל שהזמן מתקדם והטכנולוגיה מתקדמת, וזה גם מה שצפוי לקרות ב-10, 20, 30 ו-50 שנה הקרובות. קצת מערכות תקשורת זה אחד המקצועות שמהווים את הליבה של ההייטק היום. כל איום של אבטחה שבא לידי ביטוי בסייבר, יש לו אלמנט תקשורתי. למקצוע הזה יש המון המון ביקוש, חברות מאוד מאוד מתעניינות וזקוקות לאנשים שמבינים בתקשורת. כל הזמן אנחנו שומעים על חברות תקשורת חדשות שקמות, שמשתמשות בתקשורת הקיימת כדי לעשות כל מיני דברים שלא חשבנו עליהם קודם. אנחנו למעשה המחלקה היחידה באוניברסיטאות בארץ שמתמחה במערכות תקשורת, על כל ההיבטים שלהם. כאן יש איזושהי התגבשות גם של תוכנית לימודים וגם של סגל אקדמי שמגיע לתחום הזה מכל מיני כיוונים. הכל נמצא באוניברסיטה, זו אוניברסיטה מעולה. איכות המרצים ואיכות האוניברסיטה היא מאוד מאוד טובה. המחלקה היא מחלקה מאוד משפחתית וקטנה. יש קשר בלתי אמצעי בין הסטודנטים לבין המרצים. יש שם מצד אחד הבנה מעמיקה ברמה האקדמית, מצד שני את הניסיון הפרקטי והמעשי שקיים בתעשייה, שבעצם מאפשרת להיות בקיא בכל התחומים האלה שהם רלוונטיים. המחלקה להנדסת מערכות תקשורת מקיימת קשרים אדוקים עם התעשייה, הן בארץ והן בעולם. האוניברסיטה בן-גוריון מאפשרת לנו שיתופי פעולה אקדמיים שלא תמיד אפשר להשיג במקומות אחרים בגלל אותן חברות שנמצאות שם. אנחנו ב-Innovation Basecamp לוקחים מחקרים פורצי דרך מאוניברסיטת בן-גוריון והופכים אותם לסטארט-אפים. לקחנו מחקרים של המחלקה להנדסת מערכות תקשורת ויצרנו מהם סטארט-אפים בתחום של ערים חכמות, בתחום של תקשורת בין רכבים, רכבים אוטונומיים. המיזמים האלו יוצרים סקרנות רבה בין החברות המובילות בעולם. את הבוגרים שלנו אפשר למצוא בעצם בכל חברות הייטק המובילות בארץ ובעולם שמתעסקים בתקשורת, מתעסקים בסייבר. אנחנו מכינים את הבוגרים שלנו בדיוק לצרכי התעשייה כיום בעולם ההייטק. יש מספר חברות שדורשות אך ורק בוגרים שלנו ומעדיפים אותם על פני בוגרים במחלקות דומות. אנחנו יכולים להתפתח להרבה משרות שונות. יש לנו אפילו CEO'ים של כמה סטארט-אפים, יש לנו אנשים שהפכו להיות מהנדסי מערכת, אנשים שהפכו להיות מהנדסי דיזיין, תוכנה, חומרה, ממש מגוון רחב. לימודים פה הם באווירה טובה, יש הרבה מה לעשות פה. זו אווירה ייחודית שקשה מאוד למצוא בשום אוניברסיטה אחרת בארץ. אתה מתרחק מהמשפחה, אבל מגלה שמשפחה אחרת. מדע והנדסה זה הדרך לשנות את העולם. כל אחד שהולך ללמוד את התחומים האלה, זה הזדמנות עבורו. להגיע למקומות שלא הגענו אליהם עד היום. אם אתם רוצים להיות בחזית הטכנולוגיה, לעבוד על פרויקטים הכי מעניינים והכי מאתגרים שיש כרגע במדינת ישראל, הנדסת מערכות תקשורת תהיה בחירה נבונה.